אבל יש כאלה צחי, אתה חייב לשאוב רפש, אתה יודע. כן, הוא לא שואל. מה? אני צריך לשאוב רפש. לא, אני לא שואל יותר, ניסיתי לשאוב, שברתי כמה אלמוגים, התבאסתי, לגמרי. למה אחי? תראה איפה אתה הולך, מה? כן, כי הוא אוהב צינור עבה כזה. אתה מבין, אני שם פה, שברתי את זה, שברתי אחד מזה, שברתי מאחורה. או שאני אוציא את החצץ, צחי, הגבלנו ברמה, ליגה, כל הכבוד. תענוג. באמת יפה. זהו, לא להתעסק, לתת לו לגדול. זה מצלמה. לא, ההפך, לא רואים את הכחולים. תשים על מעונן. גולן. מה? תשים על מעונן, יש לו אחת מהאופציות מעונן, הוא נותן לך את התמונה הטובה. לא, זה יפה. בוא יש לו מצלמה. צחי, כמה אוכל יסבי? כמה אוכל יסבי? 40 יום? כמה קלצים אתה עולה? 390 כל הזמן תשים לב, אתה יודע. ו-1200 מגנזיום. הקלנית היא 7. הופה, מה נהיה? למה כל כך אתה ארוך? סגר, לא? אני ציפתי למשהו כזה, אין אפס. אבל זה פתיחת פוליפים, נכון? מדהים. הכל יפה, הכל יפה. לא, הפתיחה של הפוליפים באמת, בזמן כל האחרון, פצצה. שמתי לב, כולם, גם אלה שהיו... הבירדנס שרד לך, אה? מי זה? הבירדנס. הוורדס? חבל על בוא נעשה, כן איך הוא ישתקם, לגמרי. נעזוב אותו, יגדל לך עוד הרבה. אבל הסטאגים הכחולים האלה זה משהו מטריף. זה יותר טורקיז אני חושב, גולן. כן, זה טורקיז. יש לו שערות, תסתכל איזה שערות יש לו. גם הירוק הזה הוא יפהפה. הוא הציב לי גם כן, הוא הציב לי, זה הציב לי מאוד, עכשיו הם מתחילים להחזיר את הירוק, לקחתי מגולן ברזל, נתחיל לשים ברזל עכשיו. יפה, קטן, לא גדול, לא מפלצתי. זה מה שאני אומר, כן. נראה את אלה מה יקבלו, שמתי אותם היום זה, יום שישי. אלה אלמוגי הפתעה האלה. שמו, הוא אמר לי תחלת וזה ברור, אם לא אני מחזיר בו את זה, לא... כן, נו. יש אחרי זה יפה, מאיפה הבאת את זה, צחי? איזה? זה המיליופורה הצהובה הזאת. הכל מגולן. כן? זה סנסט, גם כן. יפה מאוד. לא, היא נשברה לי גם כן, אתה רואה? הדבקתי אותה שני...